שלום, אני אדבר בקצרה על טיפולי לייזר לגלאוקומה. בגלאוקומה אפשר לטפל עם תרופות, עם לייזר ועם ניתוחים. והרבה פעמים אנחנו נעבוד בסדר הזה. ננסה את התרופות, אם הם לא יספיקו נעבור ללייזרים, כן או לא, ובסוף האופציה הניתוחית. זה לא תמיד ככה, בשביל זה צריך רופא, כי שלושה חולי גלאוקומה לא בהכרח יטפלו באותה צורה. אבל בוא נחזור בקצרה על הנושא של הלייזרים. יש לנו היום אחרי 20 או 30 שנים של ניסיון, טיפולי לייזר מאוד מוצלחים לגלאוקומה. יש לנו טיפול לגלאוקומה עם זווית סגורה, שנקרא אירידוטומי, ויש לנו טיפול לגלאוקומה עם זווית פתוחה, שנקרא ALT, SLT או טרבקולופלסטי. בטיפולים האלה אנחנו מנסים לתקן עד כמה שניתן את הבעיה שיש בעין, את הבעיה האנטומית, את הסתימה, ולנסות בעקבות זה או באמצעות זאת להוריד את הלחץ. חולים רבים שואלים אותי, דוקטור, האם אני מתאים ללייזר? וזאת שאלה מורכבת. צריך לעבור בדיקה יסודית, לראות את חומרת הגלאוקומה, את הגובה של הלחץ, את כמות התרופות שהחולה כן או לא לוקח, ואולי חשוב הכי הרבה, סוג הגלאוקומה. רופא עיניים, ובפרט רופא שמתמחה בגלאוקומה, יוכל לקחת את כל האינפורמציה ולהחליט האם טיפול לייזר מסוים מתאים לעין הספציפית שמדובר עליה. ומאוד יכול להיות שחולה מסוים בזמן נתון בחיי המחלה ובמשך התפתחות המחלה, לעין ימין יתאים טיפול לייזר ולעין שמאל אולי לא. אולי מספיקות תרופות או לחליפין עם הגלאוקומה מאוד קשה, אולי צריך כבר ללכת לנושא של אופציה ניתוחית. אתם תוכלו בסרטים נוספים שתמצאו באתר לשמוע יותר על סוגי הלייזר הספציפיים שהזכרתי. תודה ולהתראות.